שלום, אנחנו כאן עם מזכיר הממשלה יוסי פוקס. אורן טובים. אתה שובר שתיקה עכשיו למעשה, מדוע? אולי תספר לנו קצת על באמת איך אתם רואים את האירוע הזה. אפשר להגדיר את זה ככאוס, את מה שקרה הבוקר. דיברנו כל הזמן שההחלטה תיפול רק ברגע האחרון, אבל אני חושב שלא ציפיתם לדרמה הזאת סביב חברת הכנסת טלי גוטליב. תקן אותי. תראו, אני בעיקר שברתי שתיקה כדי לתת לציבור את הידע של מה שקורה פה, לא רק היום, באירוע הזה, ובכלל בחודשים האחרונים, כי אין צל של ספק שהציבור רובו לא יודע לא בתכנים ולא בצעדים הטקטיים, ולכן אני אנסה לעשות סדר בעניין הזה. אני רק מזכיר, אני עובד ציבור, מזכיר הממשלה, אבל היות ואני עוסק חצי עובל בנושא הזה של הרפורמה המשפטית, פניתי ליועמ"שית לפני מספר חודשים, ואמרתי לה, אם אני יכול במסגרת תפקידי לסייע לצדדים להגיע להסכמות בעניין הרפורמה המשפטית, והיא אישרה לי. ולכן אני כמובן לא עוסק בצדדים הפוליטיים, המפלגתיים, אני אבל נטו ברפורמה המשפטית, נקודה. דבר אחד. דבר שני, אני יכול לומר שאני עושה לילות כימים על מנת שיהיו הסכמות. כי אני מאמין שלטובת כולם, הציבור בישראל וקואליציה אופוזיציה, מוטב להגיע להסכמות בנושא שהוא רגיש לציבור הרחב. הנושא המשפטי הוא דבר יסודי בכל המערכת הציבורית. כן. זה דבר אחד. עכשיו מפה אני רוצה לקחת אתכם לאירוע שהראה לפני חודש ימים. לפני חודש ימים קלטנו שיש תקנון שתוקן לפני 7 חודשים בבחירות, ובעצם חייב בחירת נציגי החקים בוועדה לבחירת שופטים. נציגי הכנסת. נציגי הכנסת. עכשיו, מה זה אומר? אני אמרתי בסברה, כאשר האופוזיציה, בעצם הוועדה שהיא רוצה בה, זו הוועדה הקיימת. היא אמרה לנו את זה בשיחות, וזה אגב לגיטימי לגמרי. עמדתה היא שוועדה לבחירת שופטים הנוכחית לא צריך לעשות בשום שינויים. שמענו את זה עמדתה, לכל רוח. עמדתה, אבל אתם באתם. רגע, רגע. עמדתנו היא שצריך לשנות את הרכב הוועדה, וכמו שאתה יודע, הממשלה, הקואליציה הגישה הצעה לתיקון, לא, כן, אבל בנושא הזה, לתיקון חוק יסוד השפיטה, הוא מוכן לקריאה שנייה ושלישית בכנסת. בסוף, באירוע ההוא, בשל הרעש הציבורי שזה עשה, בא בעצם ראש הממשלה, מתוך אחריות לאומית, ואמר, אני יוצא לפסק זמן להידברות. זאת אומרת, מבחינה אופרטיבית, הוועדה לבחירת שופטים, שהקואליציה רצתה ונמצאת בהקפאה. אוקיי. ההיגיון אומר שכשרוצים להגיע לוועדה אחרת, גם הוועדה שהאופוזיציה רוצה בה תהיה בהקפאה. אמרתי לנשיא, וגם לצוות שלו, וגם לנציגי האופוזיציה, על מנת לא להכניס את הצדדים לקורלס, בואו נדחה את מועד בחירת החקים בתקנון ונמשיך את ההידברות בלי חרב על צווארנו, כי הרי לא יכול להיות מצב שמי שנבחר ורוצה לקדם את הרפורמה בעצם לא יכול לעשות את זה, ומי שבאופוזיציה ממשיך לקדם את כינוס הוועדה, בחירת הנציגים וכולי כדי להגיע. אתה מדבר, יוסי, על אותו אירוע שבו אתם מציעים לאופוזיציה, והם עומדים על הרגליים האחוריות ואומרים, לא יקום ולא יהיה? לא יקום ולא יהיה. לפוצץ את השיחות? נכון. יתרה מכך, בדיוק. אנחנו על הדבר הפרוצדורלי הזה, נאמר לי לפני חודש ימים, אפשר לאמת את זה עם נשיא המדינה, אנחנו על הדבר הזה מפוצצים את השיחות בבית הנשיא. אנחנו בעניין הזה, בוא נאמר גם, זה היה באמצע מבצע צבאי, ואתם יודעים, ראש הממשלה נתניהו הוא אדם אחראי, ומעבר לכך, בכלל, הנשיא פונה אליו בבקשה, ראש הממשלה אמר, תשמע, אני חושב שזה טעות, אבל אם עניין פרוצדורלי, קיבלנו את זה, לא דחינו את מועד הבחירה, אמרנו, בוא נמשיך לשם. שם נגזר גורל השיחות? אני לא בטוח, אני לא בטוח, אני רוצה לומר לך למה הדבר הזה קרה, למה שקשור באופן הדוק למה שקרה הבוקר, משום שמה שקרה בעצם מאז, אותו סירוב, זה שקודם כל כמעט ולא היו שיחות פרונטליות, זה יצר את איזשהו אי נוחות בין הצדדים. לא היו שיחות פרונטליות והיו בעיקר העברת הצעות ומסרים. אני יכול לומר בעיקר העברת הצעות מהצד של הקואליציה. אני בעצמי, כמי שניסח את חלקם, יכול לומר שהוגשו לאופוזיציה, לצוות הנשיא, הצעות לא סתם הוגנות, כאלה שהיה קשה לימין לבלוע במובן הזה שזה לא היה רחוק מלהיות מלוא תאוותם. שר המשפטים יריב לוין. אבל אני אומר שזה היה לא קל לבלוע לראשי הקואליציה, ליריב לוין, לשמחה רוטמן, אבל מתוך רצון גם שלהם להגיע להסכמות. יכול לשתף אותנו בהצעה, להגיד לנו מה ההצעה האחרונה, למשל? לא, חייה בנושא הוועדה לבחירת שופטים. אז אני אומר, אני לא יכול להיכנס לפרטים. כן, אני אומר דבר כדוגמה. אוקיי. אני אומר את זה אולי לצורך העניין הזה, הציבור כן יתוודע פה לאיזה פרט של משהו. כולם מדברים על עילת הסבירות. כן. כשאנחנו נהיה בבית הנשיא, אני הצעתי, בוא נלך מהקל לכבד.
משום שהכבד ראינו מה הוא יוצר בציבור. עילת הסבירות, זה נראה דבר קל להגיע להסכמות. אגב, ההצעה הראשונית שלי להתחיל בקל הכבד נהנתה בסירוב. אמרו, בוא נתחיל בליבה, בוא נתחיל בוועדה לבחירת שופטים, נתקענו עם זה חודשיים. הלאה. אולי יש בזה היגיון, אבל אם לא מגיעים להסכמות להתחיל... אני מניסיוני הרב, במסעים ומתנים, במיוחד בנושאים משפטיים, כשמגיעים להסכמות, אפילו נושאים קטנים, זה יוצר אווירה אחרת לגמרי. בדוק, זנה, הם טעו בזה, נתקדם. מה לגבי מה שקורה הבוקר? לא, עכשיו אני מביא אותנו למה שקורה הבוקר, מהנקודה היא. כדוגמה, בסבירות, צריך להבין, רוב המקרים שבגץ התערב מכוח עילת הסבירות, דווקא לא היה במינוי השרים, היה במינויים של בכירים בשירות המדינה שהממשלה מאשרת אותם. אנחנו באנו ואמרנו, אנחנו רוצים ביטול עילת הסבירות, כדי שדרג ממשלה, ועדות שרים, לא משנה איזה החלטה, מדיניות, מינוי שרים, מינוי בכירים, אי אפשר לבטל מכוח עילת הסבירות, זה בדרך כלל, זה בעיקרון קרוב לסולברג, ואפילו אני יכול להגיד לך סולברג מינוס, כי ברשויות, בדרגים אחרים, היינו מוכנים גם... מה לגבי דרי? איפה העניין איתו? אז אני בא ואומר, באופן אירוני, בצד השני, בימים האחרונים, היה מוכן לגרסה שהייתה מכשירה את אריה דרי, אבל באופן מהותי היא לא ביטלה את עילת הסבירות. אז שווה לנפשך מצב, שווה בנפשך שבו הימין היה אומר כן להצעה שלנו, זאת אומרת, לחיתוך שהם עשו, שמסרסת. האופוזיציה אתה מתכוון, אומרת כן. לא, אני אומר שווה בנפשך שהאופוזיציה, אתה אומרת כן, להצעה מסורסת של עילת הסבירות, שרק מכשירה את אריה דרי, אבל בעצם לא ביטלה את עילת הסבירות. אז מה, אנחנו עובדים על הציבור הבוחרים? שבפועל אין... זו דוגמה. ומה שקרה היום... הזמן שלנו קצר, אז אנחנו רק רוצים לחדד את הנקודות. איך אתם רואים את האירוע וגם שאלות קשות בציבור על היעדר הסברה? שוב, לצורך העניין, לפי מה שאנחנו מבינים, ראש הממשלה הבוקר תכנן, נציג אחד לאופוזיציה, לשמר את הנוהג או להיכנע, יש כאלו שאומרים, ומצד אחד להכריז על חקיקה חד צדדית של חלק מסעיפי הרפורמה. לא נכון. לא הייתה כוונה כזאת. עלה רעיון שבו אפשר היה לתת לאופוזיציה נציג וגם לקואליציה לא קנייה ולא כלום, להפך, ולבוא ולומר, היות ואנחנו רוצים בכל מקרה ועדה אחרת, אז המשקל של מתן נציג לאופוזיציה לוועדה שבפועל היא לא הוועדה שתישאר מול האיום הזה בכאוס, היה שיקול דעת לתת להם נציג ולדבר על תחילת תהליך של חקיקה כזו או אחרת מדורגת או משהו דבר נכון לעשות. אני אומר, בסוף התברר שאתה לא יכול אפילו להיות בטוח בבלוק קואליציוני שבאמת תהיה רק נציג אחד לאופוזיציה או נציג אחד לקואליציה, והיית בעצם מתעורר עם מצב שהתוצאה שונה ממה שתכננת לעשות, והיו נגיד שני נציגים לקואליציה, ואז הם מעבירים את כל הגזרה. וכל זה בגלל שיש חקית, אני לא נכנס לזה עניין פוליטי, אסור לי לעסוק בזה, אבל כמו שאתם יודעים, זה האירוע הפוליטי. זה הקשר. מה קורה מכאן ועכשיו? עכשיו האופוזיציה אומרת, אנחנו מפוצצים את השיחות, גם לפיד, גם בני גנץ. איך אתם ממשיכים? וגם שאלה, צריך להזכיר שוב, שאלה חשובה. נשאלת בציבור כל הזמן, הרבה מאוד מהציבור. אני רואה את התכתובות, את הזעם בקבוצות הליכוד. הם אומרים, בסוף הקואליציה נכנעת פעם אחר פעם ויוצאת בלי שום דבר. אתם מתכננים לעשות, להביא איזושהי בשורה בעניין הוועדה לבחירת שופטים. משהו אחר, לאן זה הולך מכאן? מה אתם הולכים לעשות? או שהממשלה מורתעת? לא, לא, אני חושב קודם כל שכל הנושא הזה של קנייה, זה לא נכון מהטעם הפשוט שהקואליציה, כמו שנתתי דוגמה, בכל שלב אימה, כשמשהו היא לא רצתה, אימה בפיצוץ השיחות. וראש הממשלה אמר את זה היום. הוא אומר, מה, בכל, הרי אתמול הוא אמר, יהיו שני נציגים לקואליציה, יפוצצו את השיחות. אני אומר, אבל אין שני נציגים לקואליציה, אז אני לא מבין למה לפוצץ את השיחות. אפשר מחר להתכנס, להמשיך להתקדם לנושאים שרוצים להעביר. לכן, באופן אמיתי, אני לא רואה מניעה להמשיך באותה נקודה. אבל אתם לא רואים שהם לא רוצים להמשיך בשיחות? אנחנו כן רואים. אתה בעצמך אומר שהבאתם הצעה מרחיקת לכת? לכן אני בא ואומר, בסופו של יום אני מניח שהממשלה, הקואליציה, בהיעדר כל הסכמה, תגיע בסופו של יום לחקיקה בדרך שהיא רוצה לעשות את זה. אנחנו נותנים הזדמנות, ראש הממשלה אומר את זה. בואו, אבל בואו בצורה רצינית. מה יקרה מחר? שאלה לסיום. מה יקרה מחר עם הקואליציה? אם עכשיו, לצורך העניין, הבחירות תידחן לעוד חודש, באופוזיציה אומרים, מבחינתנו זה סיכול השיחות בבית הנשיא, מה הקואליציה עושה? קודם כל, יצטרכו לקבל החלטה. אתה יודע, אני מזכיר, הממשלה מכנס, מרכז את כל הנושאים, אבל אני אומר שוב ומסכם בדבר הזה, אין שום מניעה, אם יש רצון טוב בצד השני, לצמצם פערים, אפשר להגיע להסכמות, והם יודעים, הונחו הצעות, והם יודעים מה הצעות שהונחו. ואני מציע שתשאל אותם, ושיסבירו. והבטחה לימין, תהיה רפורמה? לפחות חלק ממנה? אני יכול לומר לך באופן חד משמעי, מה שאני שומע, מראשי הקואליציה,
בסדר? וגם ראש הממשלה, הרפורמה לא תיגנז, זה אבן יסוד במה שהממשלה הזאת והקואליציה הזאת אמרה לבוחריה, ואני כמובן כמזכיר הממשלה, כל דבר ש... כבר בכנס הקרוב? אני לא יודע לומר לך. מזכיר הממשלה יוסי פוקס, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה.